פרק ל"א בעצם מדבר על, אם למדנו עד עכשיו שבאמת צריך להיות בשמחה, בזמנים מסוימים יש מקום לעצבות, והשאלה באמת שנשאלת, באיזה בדיוק זמנים יש מקום לעצבות, והרי אנחנו יודעים שהעצבות נשללת מכל וכל, והעניין של השמחה הוא עניין כזה מהותי ועקרוני בחסידות ובכלל בתורה, ומצווה לעבוד את השם בשמחה, אז באיזה זמן באמת יש מקום לעצבות? ואיך מישהי פעם באחד השיעורים אמרה לי, אבל מה, אין מקום לרגשות השליליים שלי, לעצבות שלי, לכאב שלי, לכאבים שלי? זו שאלה באמת מאוד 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 מעניינת, כי אנחנו נבין היום מאיפה העצבות מגיעה. עצבות, גם אם היא עצבות שמגיעה מהמקומות הכי נכונים, באמת את צודקת, באמת יש לך על מה להיות עצובה. באמת, את צודקת ב100%, זה באמת מאוד מאוד עצוב הדבר הזה שאת עצובה בגללו. וכל אחת עם העניינים שלה שהיא עצובה בגללם. אבל אנחנו היום נבין מאיפה העצבות מגיעה, ונבין על ידי זה שהיא מגיעה ממקום שהוא שלילי, שלא, באמת אין לה מקום בחיים שלנו, ומה המקום היחיד שיש לה, כבר נבין. אז האדמו"ר הזקן בעצם מדבר פה, אני התחלתי לקרוא מבפנים, פרק ל"א, והאדמו"ר הזקן אומר כזה דבר, שלפעמים בן אדם לשעה או שעתיים, זה מה שהאדמו"ר הזקן אומר, כשעה או שתיים, הוא יהיה בנמיכת רוח בלב נשבר, וממש הוא ירגיש שהוא נכנס לעצבות. כי דיברנו על זה שאנחנו רוצים לפעמים לשבור את הסטרא אחרא שלנו, לשבור את המקום הזה שמרגיש שהלב אטום, ואי אפשר, שום דבר לא נכנס אליו. מרגישות לפעמים שאתם פשוט כזה, שום דבר לא נוגע. לא דברים גשמיים וגם לא דברים רוחניים, אבל לפעמים לא דברים רוחניים, אבל לפעמים גם לא דברים גשמיים. זאת אומרת, אפילו שמחה של מישהי, עצבות של מישהי, או ששום דבר לא נוגע, הלב מרגיש אדיש, אוקיי? אז זה דבר שצריך לשבור אותו, אוקיי? אז לפעמים בן אדם לשעה שעתיים צריך לעשות בעצם, להיות בנמיכת רוח ולב נשבר, והוא יבוא לידי עצבות גדולה, ככה האדמו"ר הזקן כותב. אבל בכל זאת, הוא לא צריך, לא יחוש. זאת אומרת, הוא לא יחשוש שהוא נתון בעצבות לשעה שעתיים האלה, אוקיי? ולמה לא? ואף שהעצבות היא מצד קליפת נוגה ולא מצד הקדושה, זאת אומרת, העצבות עצמה, מאיפה היא מגיעה? אנחנו לומדות תמיד בחסידות, בתניא אנחנו יודעות שיש את 3 קליפות הטמעות, שזה הדברים האסורים, שאין לי גישה אליהם בקטע של, אני לא יכולה לגאול אותם מהמקום האסור שלהם. זה דבר אסור, אסור לי לעשות אותו. כמו ניקח לדוגמה בחוקים של היום-יום שלנו, יש דבר שהוא אסור לעשות, אסור לרצוח. את לא יכולה לרצוח ולהגיד, אוקיי, זה היה בסדר. אין כזה דבר, זה אסור, אוקיי? את לא יכולה פתאום להגיד, אוקיי, אבל זה היה בסדר כי יש איזה exception. אין exception, זוכרת את המילה הזו בעברית, אין אקספשן לדבר הזה, אוקיי? זאת אומרת, אסור, וזהו, זה אסור. אז 3 קליפות הטמעות זה כל הדברים שאסורים על פי התורה. את לא יכולה לאכול משהו לא כשר, ולהגיד, אוקיי, אבל בזכות הדבר הזה הלא כשר שאכלתי, עכשיו קיבלתי אנרגיה ואני הולכת לבית כנסת. את לא יכולה להעלות אותו. אז זה 3 קליפות הטמעות. אדמו"ר הזקן אומר פה שיש דבר נוסף שנקרא קליפת נוגה. קליפת נוגה מעורבב בטוב ורע. זאת אומרת שאנחנו אוכלים, זה מקליפת נוגה. האכילה עצמה יכולה להיות רק בשביל למלא את התאוות של האוכל שלי, אוקיי? ממש התאוות הגשמיות שלי, ואז אני בעצם לוקחת את האוכל הזה ומורידה אותו למטה, מורידה אותו לטומאה, לצד הטומאה, אוקיי? ל3 קליפות הטמעות. אבל אני יכולה באותו מידה לאכול את האוכל אותו דבר, האוכל הכשר הזה שאני אוכלת, לברך עליו ולכוון שאני באמת אוכלת את זה בשביל שיהיה לי אנרגיה, שיהיה לי כוח למלא את שליחותי בעולם, להיות אימא יותר טובה וכולי וכולי, ואז אני ברגע מעלה אותו לקדושה. זאת אומרת, קליפת נוגה מעורבב בה טוב ורע. והעצבות הזאת, האדמו"ר הזקן אומר, היא גם מגיעה מהקליפת נוגה. כי בצד הקדושה כתיב, למה בכל אופן העצבות הזאת, אם אני אומרת שזה דבר טוב, כי זה לב נשבר כרגע, ואני נשברת, ואני עכשיו עושה בכוונה את הלב הנשבר הזה, בכדי להגיע למקום יותר טוב, אז למה זה לא מגיע מהצד של הקדושה? אז האדמו"ר הזקן אומר, במפורש, ככה מה שנקרא נותן לנו פה הוכחה חותכת, של אין כזה דבר שהעצבות מגיעה מצד הקדושה. אוקיי? כי בצד הקדושה כתיב, עוז וחדווה במקומו. בצד של הקדושה, העוז והחדווה נמצאים שמה. עצבות לא נמצאת שמה. ואין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. ואם אנחנו יודעות שהשכינה שורה בצד הקדושה, זאת אומרת, בנפש האלוקית שלנו, אז אין מצב שיש שם עצבות, כי השכינה שורה רק מתוך שמחה. וכן, לדבר הלכה וכולי, זאת אומרת שיש ללמוד תורה בשמחה ולא בעצבות. אלא שאם העצבות היא בגלל המצב הרוחני, היא ממילא דשמיא, היא מבחינת טוב שבנוגה. כמו שאמרנו, יש בקליפת נוגה טוב ורע.
אז מבחינת טוב שבנוגה, שבקליפת הנוגה הזאת שאני יכולה לעלות על הקדושה, שם נמצאת העצבות. והעצבות הזאת היא בעצם, אני קוראת מהמילים של האדמו"ר הזה, כן? ולכן כתב האריז"ל, שאפילו דאגת עוונות, אני דואגת על העוונות שעשיתי, אינה ראויה, כי אם בשעת הווידוי, זאת אומרת, יש זמן מסוים שבן אדם עושה תשובה, שהוא חוזר לקדוש ברוך הוא, הוא מחליט, מעכשיו אני מקבל היום מלכות שמיים, ואז יש וידוי, שזה בזמן הזה, הספציפי הזה, אז יש לי את הדאגת עוונות, וואו, עשיתי עוון, וזהו, אבל לא רק בשעת הווידוי, לא בשעה אחרת. ולא בשעת התפילה ותלמוד תורה, שצריך להיות בשמחה שמצד הקדושה דווקא. אז עם כל זה, אנחנו עדיין מנסים לחשוב, אוקיי, אז איזה מקום בעצם כן יש לעצבות פה? האם יש מקום לעצבות עדיין? אז אף על פי כן, הרי כך היא עמידה. זאת אומרת, כך זה הנוהג. להיקפיה לסיטרא אחרא במינא ודוגמתא. זאת אומרת, לכפות את הסיטרא אחרא בדברים הדומים לה. אם אני עכשיו רוצה אה, לשבור את הסטרא אחרא שלי. הסטרא אחרא לא מגיע מצד הקדושה, מהצד האחר זה הפירוש המילולי למילים סטרא אחרא, זה צד האחר. אז אם אני רוצה לשבור אותה כרגע, אני צריכה לשבור אותה במשהו כדוגמתה. כך אפילו לדוגמה אחרת, נראה לי האדמו"ר זה כן פה מביא, כן, הוא מביא פה את העניין, שמהיער עצמו בעצם לוקחים את היד, בעצם את הגרזן עצמו, לוקחים אותו לכרות בו את היער, אוקיי? זאת אומרת, מהיער עצמו, מהעץ עצמו בתוך היער, מכינים את הגרזן כדי לכרות בו את היער עצמו. אבל נביא דוגמה דווקא מהחיים שלנו. אם בן אדם רוצה לפעמים להשפיע על מישהו אחר, אז לפעמים אתה צריך להיות כדוגמתו, אוקיי? אם אפילו אומרים את זה בחינוך, אם את רוצה כרגע שהילדה תקשיב לך, תרדי שנייה למקום שלה. זאת אומרת, אומרים, תיכנסי לנעליים שלה, אוקיי? זה לא אומר עכשיו תהיי בדיוק כמוה, אבל תנסי להיכנס לאיפה שהיא נמצאת כרגע. או אפילו ילד קטן יושב על הרצפה, אומרים, תרדי אליו לרצפה ותשבי לידו על הרצפה, ושם תדברי איתו בגובה העיניים. זאת אומרת, אני נותנת פה את הדוגמה של העניין שזה משהו שכדוגמתו. זאת אומרת, משהו שהוא דומה לו. אז את הסטרא אחרא שלנו אנחנו צריכים לשבור עם משהו שדומה לה. והצד של הקדושה הוא לא דומה לה. מה כן דומה לה? העצבות שנמצאת בקליפת נוגה, שאיתה אני יכולה להשתמש בשביל לשבור את הסטרא אחרא, אוקיי? ועל זה נאמר, בכל עצב יהיה מותר. זאת אומרת, מלשון יתרון, שבכל עצב כזה, שהוא עצב, עוד דקה אנחנו נגיע לזה, יהיה יתרון. ומה היתרון? היתרון הוא השמחה הבאה אחר העצב כדלקמן. זאת אומרת, כבר דיברנו על זה. על הרעיון שבהרבה נקודות בחיים שלנו, אנחנו יכולות לראות שהשמחה שמגיעה אחרי משהו קשה שעברנו, או השמחה שמגיעה אחרי שחיכינו וציפינו כל כך הרבה שהישועה תגיע, היא שמחה שאין כדוגמתה. היא שמחה שאי אפשר להשוות אותה לשמחה שהייתה לפני שהדבר קרה, לפני שחווינו איזה ניסיון קשה. כמובן מלכתחילה אף אחת מאיתנו לא רוצה ניסיונות, אבל גם אף אחד לא שואל אותנו, וזה מה שהקדוש ברוך הוא מביא לפתחנו הרבה פעמים. אז להבין, אני חושבת שאני יכולה להגיד באופן אישי בחיים האישיים שלי, שזה משהו שהחזיק אותי בעיתות משבר, ידעתי שיבוא האור אחר כך, זה נקרא אור בקצה המנהרה, כמו שקוראים לזה היום, ידעתי שהאור יבוא אחר כך, זאת אומרת, זה המקום של התקווה, התקווה שתמיד יבוא אור. לא משנה באיזה מצב את מתמודדת כרגע בחיים, אם זה עניין של שידוך, אם זה עניין של פרנסה, אם זה עניין של בריאות, אם זה עניין של מרגישה שהמצב הרוחני שלך על הפנים, את מרגישה שאת לא מצליחה לקיים את המצוות שאת רוצה, את מרגישה שאת ממש בנמיכות הרוח, את מרגישה שאת לא מצליחה לעשות את רצון השם. לא משנה מה המצב יהיה, מה ה-struggle, מה הקושי שלך בחיים כרגע יהיה, אם יש לך את הנקודת מבט הזאת שיש אופק, שיש עתיד, יש תקווה, שיח מגיע, אז יש שם הרבה הרבה אור. את פשוט כרגע בדרך להגיע לאור הזה. אני חושבת שהדוגמה הכי טובה היא לידה. בלידה, בתעלת הלידה שהתינוק יוצא, לפני שהתינוק יוצא, תחשבו באיזה מקום צר הוא נמצא. באמת בי"ט כסלו אומרים שמי שחוגג בשמחה של האדמו"ר הזקן, הוא יוציאנו מן המיצר אל המרחב. וזה תמיד כזה מזכיר לי את הלידה, את זה שהתינוק נולד. תחשבו באיזה מקום צר הוא נמצא, ואז הוא פשוט כאילו מגיע ממקום רחב, שזה הרחם של האימא, עובר במקום צר, ממש מקום צר. בשביל מה? בשביל להגיע לאור הרבה הרבה יותר גדול. בשביל להגיע לעולם שהוא עולם, כמובן שהוא בוכה בהתחלה, כי הוא לא יודע לאיפה הוא הגיע, הוא לא קולט מה קורה, אבל זה עולם שהוא יכול לקיים בו מצווה, ולהיות ביחד עם הקדוש ברוך הוא, להיות
מצווה מלשון צוות בחיבור, להיות אחד עם הקדוש ברוך הוא. זה העולם הזה, שזה אור הרבה יותר גדול ממה שהיה ברחם. יש כל מיני בדיחות על זה, אבל לא ניכנס לשם היום. אז הרעיון שאנחנו מבינות, זה שדבר ראשון, עצבות היא קליפה ולא קדושה. העצבות היא מקליפת נוגה, והיא לא קדושה. אין מצב בחיים שאת יכולה להגיד לעצמך, אני כרגע עצובה, וזה מצד הקדושה. נקודה. אין פה במה להתבלבל. יש עניין באמת לדעת שהעצבות הכי גדולה שלא תהיה לך, היא עצבות שמגיעה מקליפה. את יכולה להחליט כבר לעשות אותה, יאללה, להפוך אותה למשהו קדוש, ועכשיו אנחנו נראה איך, אוקיי? אז למה הידיעה הזאת היא כל כך חשובה לנו? כי, ופה שנייה ננסה להבין ככה יותר לעומק, למה באמת העצבות היא מצד הקליפה? למה לא יכולה להגיד שאני עצובה מצד הקדושה? כל כך כואב לי על המצב הרוחני שלי, כל כך כואב לי על זה שאני לא מצליחה, לא יודעת, כל אחת בדברים שלה, לא מצליחה ללדת ילדים, זה דבר קדוש, לא מצליחה להתחתן, זה דבר קדוש, אז למה לא יכולה להגיד שזה מצד הקדושה? כי בעצם מה שקורה בעצבות, זה שאני נמצאת בעצבות, אני בעצם שקועה בעצמי. אני בעצם שקועה כרגע ברצונות שלי, בזה שהכל לא הולך לפי הדרך שאני תכננתי, ושאני רציתי, ושאני חשבתי שטוב לי. שמעות כמה אני היה במשפט הזה עכשיו? זאת אומרת, הכל מתמקד בי. הכל מתמקד ושוקע בעצמי. ואיזה יפה זה המילה, ככה אם אנחנו מחברות את זה לעניין של בן אדם ששקוע בעצמו, מה זה שקוע? הוא שוקע. שוקע זה לא דבר חיובי. זה שוקע, אתה שוקע בתוך עצמך, אין התרוממות, יש שקיעה, שקיעה לבתוכך. אז זה לא יכול להיות דבר חיובי, אוקיי? השקיעה לתוך עצמך לא יכולה להיות דבר חיובי. והשקיעה הזאת היא מגיעה להיות שקוע בתוך עצמך. זה מגיע באמת מהמקום של אתה מרוכז בעצמך יתר על המידה. זאת אומרת, אין פה ביטול להשם. יש פה רק מחשבה על מה טוב לי ומה נכון לי, לפי ראות עיניי, לפי השכל שלי, שהוא מוגבל, בל נשכח, ולפי הרגשות שבלב שלי, שגם הן מוגבלות, בל נשכח. כי הצד האחר מאוד אוהב, הסטרא אחרא שלי, שכל אחת ואחת מאיתנו, מאוד אוהבת שאנחנו בעצבות. שנייה, יש פה טלפון, סליחה. מאוד מאוד אוהבת שאנחנו בעצבות. זה מה שנקרא, זה הפלז'ר שלה, זה הגילטי פלז'ר שלה, אין לה בכלל גילטי, זה רק פלז'ר, אוקיי? אז למה באמת כל כך חשוב הקביעה הזאת של השמחה היא ערך כל כך חזק, והעצבות צריך להרחיק ממנה, להתרחק ממנה כמה שיותר, כי זה על דרך ידיעת המחלה חצי תרופה. ברגע שאני יודעת שעצבות היא לא טובה לי, בשום אופן, אני מבינה שזה לא דבר חיובי, אני אדע להתרחק ממנה. אני אדע כשהיא באה ומציפה, אני אדע להגיד לעצמי, זה לא מוביל אותי למקומות טובים. ושוב, אנחנו מדברות על תמיד אני אומרת, יש את הרצוי ויש את המצוי. הרצוי הוא באמת שנצליח להתמודד בכזאת דרך ולהגיד, כל זה מהקדוש ברוך הוא, כל מה שהשם עושה לי, הכל לטובה, אז אין לי בכלל מה להיות עצובה. מישהו פגע בי, עשו לי דברים, אני לא מקבלת מה שאני רוצה, אפילו בדברים הכי גשמיים וחיוניים לצרכים הכי בסיסיים שלנו, באמת בן אדם כזה שחי ככה, בוא'נה, הוא בן אדם המאושר בעולם, הבן אדם המאושר בתבל, הוא בן אדם שיש לו מנוחת הנפש. אז זה הרצוי, רצוי להגיע למצב כזה. המצוי הוא, נכון, שאנחנו אנשים פשוטים ורגילים, שאנחנו רק מתאמצים להגיע לשם, זה לא כדבר כזה קל להגיע למצב שאת אומרת, שואלים אותך מה קורה, הכל מדהים, הכל מעולה, שלא הכל מדהים ומעולה, אוקיי? את יכולה גם לשקר, בסדר, אבל גם עם עצמך בתוכו. נגיד את אומרת לאחרים כלפי חוץ, בתוכו באמת להרגיש ככה, וואו, זו שאיפה מדהימה להגיע אליה, אבל יש דרך, אפשר להגיע לזה, אוקיי? אז השאלה עכשיו שנשאלת, כמו שאמרנו, שאם העצבות היא בעצם מגיעה מהקליפה, אז אני יכולה להשתמש בה, התנאי הראשון לזה שאני כן יכולה להשתמש בה, כי אני מבינה שאני יכולה לשבור את עצמי על ידי משהו כדוגמתו. זאת אומרת, אני יכולה לשבור את הנפש הבהמית שלי על ידי משהו שמגיע מקליפת נוגה, שגם הוא מגיע מהנפש הבהמית, אוקיי? אז זה הדבר הראשון, שדיברנו עליו עכשיו שקראנו את הפרק בתניא, את התחלת התניא של פרק ל"א, אוקיי? או למשל, אפילו בוא ניקח לדוגמה, טראומה. לפעמים כשלבן אדם יש טראומה, נגיד היה לו תאונת דרכים,
הייתה למישהי תאונת דרכים, היא מפחדת לעלות על ההגה. מה הטיפול הכי טוב בדרך כלל יהיה? לשים אותה מיד על ההגה, להעלות אותה מיד על ההגה בחזרה, ולתת לה לנהוג. אז זאת אומרת, את מטפלת בטראומה באותו דבר, באותו טראומה. כי זה העניין של הדוגמתו, זה העניין שהבאנו על העניין של שוברים את הסטרה אחת, על ידי העצבות שהיא מגיעה מקליפת נוגה בעצם, אוקיי? אז עכשיו אנחנו, האדמו"ר הזקן בעצם, אז אמרנו את זה, אז אמרנו, אוקיי, סבבה, אפשר להסתפק בזה. אבל האדמו"ר הזקן אומר פה משהו הרבה יותר עמוק, מביא פה עניין הרבה יותר עמוק. והעניין הוא כזה, וזה בעצם חידוש של האדמו"ר הזקן, שהוא מפריד בין שתי דברים. הוא מפריד בין עצבות לבין מרירות, אוקיי? הרגש הכולל של עצבות, אפשר לחלק אותו לשתיים, לעצבות ומרירות, אוקיי? המכנה המשותף של שתיהם זה בעצם התחושה שהמצב לא טוב, של כבדות, של נמיכות, נכון? אבל יש הבדל יסודי, לא בתחושה, אלא לאיפה זה לוקח אותך. העצבות לוקחת אותך למקום לא טוב. העצבות גורמת לך לשקוע למטה כמו עפר. העצבות גורמת לך להיכנס למיטה, לשים את השמיכה מעל הראש ולא לרצות לצאת. לא לרצות לתקן את הדבר. בעצבות יש רגש של ייאוש. בעצבות יש רגש של שום דבר לא ישתנה אף פעם. בעצבות יש רגש של דיכאון, אוקיי? אפשר להביא עוד הרבה הרבה מילים לזה. עצבות לא גורמת לך לפעול. לעומת זאת, מרירות, כשבן אדם מר לו, אם ניקח אפילו לדוגמה, מאכל. מאכל מר זה לאו דווקא לא טוב. מאכל מר, את יכולה קצת לטבל אותו, נהיה הכי טעים שבעולם, אפילו יותר ממאכל מתוק. ודיברנו על זה בשיעורים קודמים. אז המרירות בעצם, יש בה תכונה של חיוניות ומרץ, אני מתמרמרת על המצב. זאת אומרת שיש פה איזו חיוניות, יש פה איזה מקום שיש לי קצת אש. במרירות יש אש, אוקיי? במרירות יש רגש של פעולה. במרירות יש מקום שאני מתמרמרת על הדבר, אני עכשיו הולכת לעשות משהו לגבי זה. יש פה איזה עניין של רצון לפעול. יש פה איזה עניין של רצון לפעול, לעשות, לשנות. זה מרירות, אוקיי? זאת אומרת שהמרירות יכולה להביא בסופה לשמחה. זאת אומרת שהאדמו"ר הזקן אומר, הוא אומר, בהתחלה לשעה 2, יש לך את הרגש של העצבות. אל תפחדי מהרגש של העצבות, כי הרגש של העצבות זה רגש, וואו, היום בלי הפסקה. ככה השם רצה יותר טוב לא תמצא. אז אל תפחדי מהרגש של העצבות לשעה 2, במילים של האדמו"ר הזקן, שעה 2, כן? כי העצבות הראשונית הזאת, את בעצם תוציאי ממנה את המרירות, היא תתחלף למרירות, ומהמרירות הזאת את יכולה בסוף להגיע לשמחה, אוקיי? והמרירות כן מגיעה מצד הקדושה. ואיך זה? בצד הקדושה, אם נסתכל על זה, יש את המידות חסד וגבורה, נכון? חסד זה הרצון לתת, לפזר, בשפע, בלי גבולות וכולי. ומידת הגבורה זה השורש של המרירות, אוקיי? מידת הגבורה היא השורש של המרירות. זאת אומרת, במרירות הזאת יש את המקום שלה. אני שמה גבול, אני שמה מקום בתוכי שהוא לא כמו חסד של ההתפרצות החוצה, של הנתינה החוצה, אלא מקום שיותר מסוגר בפנים. מרירות אני נכנסת לבפנים, אוקיי? אני מתמרמרת על מצב מסוים, כן? אבל אני יכולה, כמובן, דרך אגב, חייב לסווג שבאמת יש מרירות שגם מגיעה מצד הקליפה. אנחנו מדברות פה על מרירות שמגיעה כן מצד הקדושה, שהיא השורש שלה בגבורה, ובאמת היא יכולה לבוא למצב שאני כרגע רוצה לעשות משהו לגבי זה. אני מתמרמרת לגבי איזו סיטואציה שהייתה, ועכשיו אני הולכת לפעול לגביה, אני הולכת לשנות את המצב. ובדוגמה הכי פשוטה, קחו דוגמאות אפילו הכי פשוטות מהחיים, אוקיי? מתמרמרת כרגע שאת רואה את עצמך בתמונות, ואומרת, מלך, מה קרה לי, איך נהייתי ככה, אני רוצה לראות קצת יותר טוב, מה קורה, מתמרמרת על זה, ואת תפעלי לשינוי. אם את נעצבת מזה, כנראה את תמשיכי לאכול, אוקיי? אז זה ההבדל בעצם ביניהם. והאדמו"ר הזקן, דרך אגב, דוגמה נוספת שאפשר להביא, על עניין של ניגונים. ניגונים זה באמת המפתח ללב. אז יש ניגונים שבאים מצד השמחה, ניגונים שמחים מצד החסד, ויש ניגונים שבאים במרירות, ניגונים מרירים יותר, ניגונים יותר נמוכים, שפותחים את הלב יותר, אוקיי? זאת אומרת, הם נכנסים לבתוכו על מנת לפתוח.
זאת אומרת, הם נכנסים בתוך מבחינת הגבורה, מבחינת הגבול, בשביל לפתוח, אוקיי? אז אני אקרא מבפנים, אך באמת אין לב נשבר ומרירות הנפש הרחוקה מאור פני השם התלבשותה בסתרך הנקראים בשם עצבות, כלל בלשון הקודש. כי עצבות היא שליבו מטומטם כאבן, ואין חיות בליבו. אבל מרירות ולב נשבר, אדרבה, הרי יש חיות בליבו להתפעל ולהתמרמר. תביא לו לעלי בבקשה. שנייה אחת. אז נמשיך לקרוא בתוכו, כי עצבות היא שליבו מטומטם כאבן, ואין חיות בליבו, אבל מרירות ולב נשבר, אדרבה, הרי יש חיות בליבו, להתפעל ולהתמרמר. כשבן אדם מתמרמר על משהו, זה כי זה אכפת לו. הוא לא באדישות, אכפת לו מהדבר הזה. הוא רוצה לפעול, הוא רוצה לשנות, הוא רוצה לתקן, אוקיי? רק שהיא חיות מבחינת גבורות קדושות, מה שאמרנו, והשמחה מבחינת חסדים. כי הלב כלול משתיהם, בלב יש גם חסד וגם גבורה, אוקיי? והנה לעתים, זאת אומרת, אני מתמרמרת, יכולה להתמרמר על עצמי. זה לא בסדר, איך את לא עושה משהו שאת צריכה לעשות? איזה מצווה מסוימת שמאוד קשה לך לקיים. תתמרמרי על זה, כן. למה את לא עושה את זה כמו שצריך, אוקיי? ואז תגיעי באמת לפעולה, תעשי, ואז יהיה לך שמחה. והנה לעתים צריך לעורר בחינת גבורות הקדושות כדי להמתיק הדינים. שהדינים זה גם מגבורה. שהם, בעצם הדינים, הם בחינת נפש הבהמית ויצר הרע, כששולט חס ושלום על האדם. כי אין הדינים נמתקים, אלא בשורשם. זאת אומרת, הדינים, איך יש לנו אפשרות למתק את הדינים האלה? בשורש שלהם. ומה השורש שלהם? הגבורה, מידת הגבורות הקדושות. מבחינת גבורות קדושות. זאת אומרת, כמו שאמרנו מקודם, דבר בדומה. והרעיון פה, באמת, לאיך אפשר להפוך את העניין הזה של עצבות למרירות. יש פה דברים מהממים, זה לא בתניא עצמה, אבל בהסברים שהם מביאים פה בספר, שכל כך אהבתי, אוקיי? וכמובן אנחנו לא מדברים על נגיד אבל, ובאמת יש זמן מאוד מסוים לאבל, כן? וכולי וכולי. אנחנו מדברים על מקומות שהבן אדם, כן? מתעצב למשל על עניינים גשמיים כרגע. יש לך עכשיו עצבות על איזה עניין גשמי שיש לך בחיים, אוקיי? אז בזמן הזה שיש לך עצבות על עניין גשמי שקורה לך בחיים, את יכולה לנצל את הזמן הזה ולהפוך אותו לחשבון נפש רוחני. אז כאילו את משתמשת בזה, בעצבות שנפלה עלייך, כי לפעמים נופלת עלינו עצבות, גם אפילו ללא סיבה נראית לעין, ואנחנו נביא פה את הדוגמאות, אוקיי? אז את יכולה להפנות את העצבות הגשמית לעצבות רוחנית על המצב הרוחני שלך, ואז על ידי זה את בעצם משכיחה מעצמך את העצבות הגשמית, כי את אומרת, באמת העיקר זה הנשמה שלי, העיקר זה לא הגוף הגשמי שלי וכל הדברים שיש לי בעולם הזה, העיקר זה הנשמה, נכון? אז אם את הופכת, אז ממילא העצבות הגשמית נעלמת, אולי לא נעלמת, אולי נדחקת לצד קצת, ואת לא נותנת לה כזה הרבה מקום, אוקיי? בחיים לא התקשרו אליי כל כך הרבה כמו השעה האחרונה. אז הרעיון זה שאת לוקחת את זה ואת הופכת את העצבות למרירות, שתביא לך את הרצון בעצם להשתנות ולהיות יותר טובה מבחינה רוחנית. עוד דבר שהוא מביא פה, שבעצם קשה לבן אדם להיכנס, אם בן אדם הכל טוב לו בחיים, כן? כמו שאומרים על אומנים, על מישהו שכותב שירים, שבדרך כלל הכתיבת שירים, השירים הכי טובים שלו יוצאים בשעות משבר. כי אז באמת יוצא לו משהו מתוך הלב, אוקיי? אז לפעמים קשה להיכנס למרירות על המצב הרוחני כשהכול טוב ושמח, נכון? אז כשאדם נמצא במצב כזה של שמחה, הוא לא יכול להגיע למצב של מרירות, שזה הדבר ממש ההופכי לשמחה. אבל אם הוא בכל מקרה בעצבות כרגע, על איזה משהו גשמי, כן? אז הוא ברגע יכול לעבור מהעצבות על הדבר הגשמי הזה
מרירות על העניינים הרוחניים שלו. כי העצבות והמרירות נקרא להם קרובי משפחה, אוקיי? הם בעצם קרובים אחד לשני. אז הרבה יותר קל לעבור ממצב של עצבות למרירות, מאשר ממצב של שמחה, לעכשיו מרירות שאני רוצה לעשות את החשבון נפש שלי על העניינים הרוחניים שלי. והדבר השלישי זה שלפעמים, כשאדם נכנס לעצבות, שזה מעניין ממש, כשאדם נכנס לעצבות סתם ככה, לפעמים נופל עלייך רגע של עצבות, ואת אומרת, מלא, מה קרה לי? אבל למה? הכל בסדר, לא כזה ביג דיל, ואתמול הייתי בסדר, מה קרה פתאום שיש לי כזה מועקה, עצבות, אוקיי? אני קוראת לה עצבות מועקה. ובאמת, ללא סיבה נראית לעין, אז לפעמים הדבר נובע מכיוון שבבית דין של מעלה, דנים אותו באותה שעה. והנשמה שלו מרגישה בכך באופן בלתי מודע, זאת אומרת, בעל מודע שלו, אוקיי? וממילא, אם הוא כבר ככה נמצא בנמיכות רוח עכשיו בעצבות, anyway, תפחי את זה שנייה למרירות, מה שנקרא, אוקיי? ותתקני את המצב הרוחני שלך כרגע באיזשהו משהו מסוים. ומה שאת עושה על ידי זה, את בעצם ממתקת, כמו שאמרנו מקודם, את הדינים בשורשם. ואת בעצם הופכת את הדינים שדנים עלייך שם למעלה, את הופכת אותם. וזה מביא ממש שינוי בדבר, עד כדי כך שפתאום את נהיית שמחה. ואת באמת לא מבינה למה, מה קרה פה, אוקיי? אז הוא פה מביא את הרעיון הזה גם, שזה דבר מדהים בעיניי, איך אפשר להפוך אותו, איך אפשר לנצל את המצב, מה שנקרא, אוקיי? ולכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב, זאת אומרת, את היצר הטוב שלו על היצר הרע שלו. והיינו, לא תמיד ממש, אוקיי? זאת אומרת, לא כל הזמן. בכל עת שרואה בנפשו שצריך לכך. אך שעת הכושר, שהיא שעה מיוחדת וראויה לכך לרוב בני האדם, היא בשעה שהוא עצב בלאו הכי, מהדברים של המילי דה עלמא, מהדברים הגשמיים שלו, או בלי שום סיבה, מה שעכשיו הסברנו. אז ההיא שעת כושר להפך העצב להיות מארעא דחושבנא, מבעלי החשבון נזכר לאל שלמדנו את זה בפרק כ"ט, ולקיים מאמר רבותינו זיכרונם לברכה, לעולם ירגיז וכולי, כנזכר לאל. ובזה ייפטר מהעצבות, שממילא דעלמא, העצבות בענייני העולם, ובעצם אחרי המרירות, ואחר כך יבוא לידי שמחה אמיתית. אז יש לנו פה משהו מהפכני. קחי בעצם את העצבות לפעמים שמגיעה עלייך, תהפכי אותה מדברים גשמיים, תהפכי אותה למרירות, לעניינים רוחניים שלך, מה שנקרא, תנצלי את השעת כושר, ויאללה, את הופכת את כל הדינים בשמיים, ואת מביאה עלייך רק טוב, יהיה לך עכשיו שמחה אמיתית באמת. אז נביא פה סיפור קצר, נראה לי בזה נסיים. מסופר על השיר שהעסקים שלו הידרדרו לגמרי. הוא פשט את הרגל ונעשה בעל חוב. היא הגיעה אל האדמו"ר הזקן, וממש בכה לו ברוב צערו על המצב הגשמי שאליו הוא נקלע. במקום לברך ולעודד אותו, האדמו"ר הזקן החל להסביר לו מהו עניין בעל חוב בעבודת השם, הרוחנית. עד שאותו השיר שכח לגמרי על החובות הכספיים שלו, והוא התחיל לבכות מאוד על המצב הרוחני שבו הוא נמצא. כשהוא סיים לבכות, האדמו"ר הזקן אמר לו, אתה יכול לנסוע בחזרה לבית שלך, והוא באמת חזר לבית שלו, והכל התהפך, והוא נעשה בשנית עשיר גדול. האדמו"ר הזקן אמר על זה, שזה קיום של מה שכתוב בתניא, אז האישת כושר להפך העצב להיות ממרא דחושבנא, ובזה ייפטר מהעצבות שממילא דעלמא. זאת אומרת, תראו איזה מדהים זה. על ידי זה שאנחנו הופכות את העצבות הגשמית שלנו למרירות רוחנית, ואתמול שלמדתי את השיעור הזה, ממש עשיתי איזה, היה לי נקודה של עצבות, זה ממש השתמשתי בזה, נגרם בעצם לבן אדם הזה שהוא התפטר בפועל מהבעיה הגשמית שהייתה לו. יש פה איזה מין נקודה שממש צריך ככה להתבונן בה, איזה דבר מדהים. יש לנו פה כלי מטורף. את בעצבות גשמית, לכולנו קורה. תהפכי את זה שנייה למרירות רוחנית, ואולי בכלל תיפטרי מהעצבות הגשמית שיש לך כרגע, מהעניין הגשמי שעליו את עצובה כרגע. איך? כי על ידי זה שאת מתמרמרת על המצב הרוחני שלך, ושכחת בעצם מהבעיה הגשמית שלך, והפכת אותה למרירות בעניינים רוחניים, את בעצם נפטרת מהבעיה הגשמית בפועל ממש. זה מה שאדמו"ר זקן אומר פה. זה דבר מדהים, ממש מדהים. והדבר האחרון, כן, אני אגיד את הדבר האחרון, חשבתי שאנחנו נסיים, אבל כן, עוד כמה דקות כדי לסיים את העניין הזה, אוקיי? אנחנו נשארנו פה נקודה אחרונה, שאם אני מבינה שאני כרגע נכנסת לעצבות, ואז אני צריכה להפוך את זה מיד למרירות, איך אני עושה בעצם את המעבר הזה בין עצבות למרירות. ודבר ראשון, נבין ממה העצבות נוצרת, וממה המרירות נוצרת.
העצבות נוצרת מייאוש, מבן אדם שמרגיש שאין לו כבר, אני מיואשת מהמצב, אני לא יודעת איך אני לא רואה אור בקצה המנהרה. אני בייאוש מוחלט. משם מגיעה העצבות. זה מקום כל כך נמוך בנפש, את אומרת, לא יודעת אפילו אם השם יכול לעזור לי, כן? חס וחלילה, כן? אבל הרעיון שבן אדם כל כך מיואש, מיואש מהמצב שלו, מיואש מעצמו, ועל ידי זה באמת נגרם לו עצבות מאוד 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 גדולה, אוקיי? הוא אומר, אין סיכוי לעתיד יותר טוב. והמרירות לעומת זאת נוצרת מתקווה. אני בעצם, השכל שלי, על ידי התבוננות, הרי אנחנו יודעות שהכל על ידי התבוננות, אני מתבוננת בשכל ואני אומרת, רגע, אני יכולה לשנות את הדבר הזה. יש תקווה, יש אפשרות לשנות את המצב. הקדוש ברוך הוא יביא לי את הרעיון הנכון, הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרי, הקדוש ברוך הוא כל יכול, הקדוש ברוך הוא בורא כל רגע מחדש, המחודש בטובו בכל יום. הכל נברא מאין ליש בכל רגע נתון. מה הבעיה בשביל הקדוש ברוך הוא לסדר את הדבר הזה? שום בעיה. זה הייאוש מגיע מעצת היצר, מהעצבות, סטרא אחרא, עצת הקדושה, עוז וחדווה במקומו. אין מצב, הקדוש ברוך הוא יכול לסדר הכל ברגע. ואז אני בעצם אולי מתמלאה בכאב, אולי אפילו בכעס, מרירות זה כעס, כאב, כן? על המצב שאני נמצאת בו כרגע, אבל יש לי גם רצון מאוד חזק לשנות אותו. יש לי גם רצון מאוד חזק עכשיו לפעול, ולקבל את הרעיונות שהקדוש ברוך הוא מביא לשכל שלי ולפעול איתם. זאת אומרת, יש לי רצון חזק, וזה מה שהמרירות עושה, אוקיי? אז האדמו"ר הזה, כן, מה הוא אומר? הוא אומר פה ככה, שהחושך זה הגוף והנפש הבהמית. וזה בעצם המסלול התלול למטה, אוקיי? אבל בקצה המנהרה יש אור, והאור הזה זה הנשמה שלנו, שבמקור שלה היא חלק אלוקה ממעל ממש, והיא ירדה כל כך נמוך, למקום כל כך נמוך של גוף ושל נפש בהמית, עם התאוות מהזן הכי נמוך שיש, אוקיי? וההבנה הזאת היא שיש בתוכי נשמה, שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. אני והקדוש ברוך הוא לא נפרדים, אני והקדוש ברוך הוא אחד, אוקיי? החלק האלוקי של בי הוא של הקדוש ברוך הוא, הוא אחד עם הקדוש ברוך הוא. אין בו משהו שהוא רע, הכל טוב שמה. יש בתוכי חתיכה, חלק אלוקי שהוא רק טוב, אוקיי? טוב גמור. אז ההבנה הזאת יוצרת אצלי רגש חדש, והרגש הזה הוא רחמנות. רחמנות על הנשמה, שצריכה לפעמים להיות, נקרא לזה אפילו מובסת, על ידי גוף כל כך גשמי, עם תאוות כל כך גשמיות, מהזן הכי נמוך שיש, ועל ידי נפש בהמית שכל הזמן נלחמת איתה. כמה אפשר? כמה אפשר, אוקיי? אז הרעיון שאני מבינה, מה זה רחמים? מאיפה רחמים נובעים? על מי אני מרחמת? על בן אדם שאני מבינה שאני בעצם מאמינה בפוטנציאל שלו. אני לא ארחם למשל על כלב שמשוטט ברחובות ואוסף זבל מהרחוב, נכון? לא ארחם עליו כי זה כלב. אני ארחם על בן אדם שישוטט ברחוב ויחפש אוכל בפחי אשפה למשל, נכון? כי אני יודעת שהבן אדם הזה הוא בן אדם, יש לו נפש אלוקית. אז הרעיון לרחם על הנשמה האלוקית שלי, כי היא מגיעה ממקור כל כך גבוה, היא חלק מהקדוש ברוך הוא, אז אני מרחמת על מי? אני מרחמת בעצם על הנשמה הטהורה שבי, אני מרחמת על עצמי, כי האסנס שלי, המהות שלי, זה הנשמה הטהורה שבתוכי, והרחמים האלה מביאים אותי למקום של מה שנקרא אור בקצה המנהרה, של המקום שאני מבינה שיש תקווה, כי הנשמה הזאת היא מעל הכל. הנשמה שבתוכי היא מעל כל התאוות של היצר ושל הגוף שלי, היא מעל הכל. היא יכולה בשנייה להביס את כל זה, אוקיי? אז אני מרחמת עליה, כי אני רוצה שבעצם היא תהיה בשיא תפארתה. והרחמים האלה בעצם מביאים אותי למקום שאני יכולה לעבור, אם נגיד אני נמצאת בעצבות על הנשמה הזאת, אני הופכת את זה לרחמים ואני מגיעה למקום של מרירות, ומשם אני רק יכולה לצמוח. משם אני רק יכולה להגיד, וואו, רגע, יש בי עוד כל כך הרבה פוטנציאל שעדיין לא ממוצע. יש בי עוד כל כך הרבה כוחות שעדיין לא גיליתי. יש בי עוד כל כך הרבה תקווה לחיים משמחים, לחיים יפים, לחיים טובים. כל זה מגיע מזה שאני מבינה שהנשמה שלי היא אינסופית, ואני גם מרחמת עליה שמסכנה היא כלואה בתוך גוף, אוקיי? אז אני חושבת שסיימנו את השיעור הזה,
לרחם בעצם על הנשמה שלנו זה דבר מדהים, זה באמת כוח מטורף. רחמים אמיתיים, לא רחמים, לפעמים אנחנו שומעים רחמים וחושבים זה התנשאות. לא, רחמים אמיתיים זה את מרחמת על בן אדם שאת מבינה את מלוא הפוטנציאל שלו, שהוא לא מממש אותו. מרחמת על הנשמה שלך, שאת מבינה את מלוא הפוטנציאל שלה, שהיא עדיין לא ממומשת. ולפעמים היא צועקת, לא היא הנשמה, אלא את, כן? ולפעמים את כועסת, ולפעמים את מתעצבנת, זאת אומרת, זה לא באמת מי שאני. אני הרבה יותר טובה מזה. אני האסנס שלי, אני המהות שלי, שזה הנשמה האלוקית שלי. אז כל הכבוד לנו שצלחנו את השיעור הזה. אתם אולי ישבתם ברגוע בבית, אני פה, היה לי ילדים מסתובבים סביבי, אבל ברוך השם שצלחנו את זה.